אנחנו גלית, בוקר טוב. בוקר האור. אנחנו שמחים להתארח אצלך בבית בירושלים. תודה. אני מבקש שתספרי לי דבר ראשון, שם נעורייך, שמות הורייך. כן. קוראים לי מרגלית כיום נירנברג, ובית הוריי זה משפחת בר ציון, ירושלמים. נולדו בארץ, ואני נולדתי, ויש לי, אני דור רביעי בארץ. הוריי ספרדים, והסבים והסבתות ממוצא ברצלונה, שבספרד. הוריי גרו בירושלים כל החיים, במזכרת משה, על יד מחנה יהודה, ולמדתי בית ספר אליאנס, והתחתנתי צעירה מאוד, כי ככה היה נהוג. תזכיר בבקשה את השם של אביך, את שמו המלא. אבי קראו לו משה, אבל הוא היה בכור, אז תמיד קראו לו בכור בר ציון. אבל קראו לו משה, אמא שלי וידה, שזה חיה. וידה זה חיים, חיה, בעברית, וסבתא שלי מזל, והשנייה אסתר, והיו לי שמונה אחים ואחיות, וכולם נפטרו, נשארתי אני לבד. את לא הצעירה. אני, הייתה עוד אחת קטנה ממני שהיא גם נפטרה, וגדולה ממני נפטרה לפני שלושה חודשים. ו... את רוצה להזכיר אותם בשמות שלהם? לפי... אחים ואחיות. כן, הגדול, האחי הבכור קראו לו יוסף על שם סבא, מצד האבא. ואחי השני אברהם, השלישי ניסים. האחיות שלי רחל, שזה רשל בספרדית, ואברהם ומרים וגרציה, גרציה זה יפה. ואני מרגלית ואחותי הקטנה לאה. וכולם נולדו בירושלים. אמא וידה חיה, מאיזה משפחה היא? לוי. משפחת לוי. לוי. האמא הייתה לוי, ו... המצב הרבה בארץ לא היה כל כך טוב, גדלנו בעוני, אכלנו פעם בשבוע בשר, כי לא היה. אבא שלי הייתה לו מאפייה, לא היו תנורים בבית, היו אופים במאפיות, בתנור. היו לוקחים עוגות, חמין ביום שישי, בשבת, מוצאים את החמין מהמאפייה. היינו מבשלים על גחלים, אחר כך על פתיליות, והיינו עומדים בתור למים, מים לא היה לנו, היה רק בארות, בורות ומעיינות. ברזים לא היו במטבחים בכלל. ולא כיורים, היינו עושים כלים בקערות על הרצפה. היו חיים קשים מאוד, אבל שמחים. אני רק רוצה... סליחה. אנחנו רוצים. עכשיו בסדר? כן. היינו בבית במזכרת משה. הבית היה שלכם? הבית היה בהזכרה, שקודם לא היה לאף אחד בית, רק ל... עשירים כמו הרב קוק או בלרו, לנו היה בסחירות. בכל שנה אפילו היינו יכולים לעבור דירה, כי לא היה הרבה ריאות.
מיטות לא היו, היינו רק מזרונים שמים אחד על השני, ביום ובלילה פורסים אותם על הרצפה, על, על מחצלות, אפילו שטיחים לא היה לנו. תארי קצת את הבית, איך הוא היה נראה הבית שבו גדלתם במזכרת משה? בית עם חלונות כאלה, עם קשתות, וחצר עם הרבה שכנים, כל אחד הייתה לו חדר, לא דירה, חדר. בתוך החצר, שירותים משותף עם השכנים, והיינו חיים יפה מאוד עם השכנים, והיינו בבוקר כל אחד מהילדים קם, מכין לו סנדוויצ'ים מלחם ביתי שאמא אהבתה, לא היינו קונים לחם, עם שמן וזאטר, זיתים, אוכל לא כמו עכשיו, זה לא רוצים וזה לא רוצים. והלכנו לבית הספר שבאנו, היינו צריכים גם להכין שיעורים וגם לעזור לאמא. כי הייתה כובסת, מכבסת ביד, והכל עושה בבית, לא קנתה שום דבר מוכן, הכל הכינה בבית, מטריות וספגטי והכל, לחם, הכל היא עשתה, זיתים, ריבות, הכל עשתה לבד. וזו הייתה עבודה קשה. ולא היה מקום גדול, מטבח בחוץ, שירותים משותף עם שכנים. החיים לא היו קלים. ותשעה ילדים עם ההורים ביחד? בחדר אחת. חדר אחד. כן. ולאמא ואבא הייתה מיטה מברזל גדולה, ואנחנו הילדים כולנו בשורה, בנות מצד והבנים מצד בשורה, והיינו ישנים ביחד. שיעורי בית עושים ביחד. שיעורי בית היינו עושים עם מנורה, לא חשמל, על יד אור מנורה, וככה חיינו. ואחר כך שהתחתנו, אז היה לנו גם חדר אחד, ולא היה לנו מה שיש לנו עכשיו. לא פריג'ידר, והיה לנו ארון אוויר בחצר, שהיינו שמים את האוכל, שיחזיק קר מהקור. מהקור שיש בחוץ בירושלים. והקור היה קור, לא כמו עכשיו. היה חורף חזק. ואת המים היינו אוספים מהמרזבים, אוספים בחביות בחוץ, ובזה היינו משתמשים כחבל על כל טיפה. למשל בגדים קנו לנו פעמיים בשנה. מתי? בראש השנה ובפסח. נעליים ושמלה. לא כל מה שרצינו, אמא הייתה קונה בדים, או אבא, והייתה מביאה תופרת בבית, והייתה תופרת לנו שמלות לפסח. עם כיסים, שיהיה לשים את האגוזים בכיסים. סיפרת שאבא היה אופה, בעל מאפייה. אבא היה בעל מאפייה, והיו מביאים את העוגות, ויצחק נבון היה גר בסביבה שלנו, הוא היה ילד בגילי, הם שיחקו, היה משחק של ילדים, אלם סלם, אלמבולי קראו לזה, מקל גדול ומקל קטן שהיו מרביצים והמקל הקטן היה קופץ. זה המשחק של הילדים. אנחנו הבנות היינו משחקות חמש אבנים או בקפיצת חבל או בקלאס. אז תמיד יצחק נבון היה בא ומציק לנו, מפריע לנו במשחק. כן, גדלנו יחד, והוא בא פעם למאפייה של אבא שלי, זה כתבתי גם בספר. ואבא שלי אמר לו, ואני הייתי שם במאפייה, אבא שלי אמר לו, אתה תצא, משהו אציל יצא ממך. אז אני כעסתי על אבא, למה אתה נותן לו מחמאה כזאת בספרדית? למה אתה אומר לו ככה? אז הוא אומר, ביתי, הילד הזה, הוא קוראים לו יצחק נבון, והוא גם נבון וגם גאון, ויצא ממנו משהו.
תגידי את כל הדיאלוג הזה בספרדית. בספרדית. אסטי איזו בסדיר דה בואנה וינטורה. אז אני אומרת לו, אני לא רציתי שתגיד לו, לא מגיע לו, הוא מפריע לנו במשחק. אז הוא אומר, אין דבר, ככה זה ילדים. וכשאני גדלתי, לפני 20 שנה, אני עבדתי בכנסת 30 שנה, פגשתי אותו ואני אמרתי לו את זה. והוא צחק, אבל הוא לא זכר אותי, אני זכרתי אותו. ויצא המילה של אבא שלי, הנבואה שלו התקיימה. והוא יצא, היה נשיא. אז אבא שלי אמר, הוא יצא מה שהוא הציל. אבא היה מעורב מאוד בחיים של הילדים? לא הרבה, אבל הוא היה אבא טוב. אמא הייתה מעורבת הרבה, כן. אמא הייתה יותר קשה מאבא. גם עבודה של אופה היא עבודה מאוד קשה, הוא יצא מאוד מוקדם בבוקר. מאוד קשה, הוא עבד קשה, אבא שלי. אז כשהייתם רוצים את אבא הייתם הולכים למאפייה, הוא לא היה בבית. הוא לא היה בבית, אבל אני הייתי הולכת הרבה פעמים לעזור לו. איפה הייתה המאפייה שלו? קרוב לבית? קרוב לבית, כן. איפה? את זוכרת את הרחוב, את המקום? רחוב, את השם הרחוב אני לא זוכרת, אני יודעת השכונה, מזכרת משה. זה היה ממש בתוך השכונה. בתוך השכונה. בכל שכונה הייתה מאפייה. ואת זה אני זוכרת. כשאני התחתנתי, אני גרתי בשכונת הקורדים. ואני לא הכרתי קורדים, אז באו חדשים, עולים חדשים מקורדיסטן. ולא הכרתי את האוכל שלהם, את המנטליות, אנחנו ספרדים והם. היה לי מאוד קשה להתרגל והייתי ילדה צעירה. הייתי בת 15 ובעלי היה בן 24. הרבה פעמים הוא היה נותר. הוא היה הולך לעבודה, הייתי יושבת עם ילדות לשחק חמש אבנים. והוא היה מוצא אותי משחקת. הייתי שוכחת שאני נשואה. פשוט לא הקלתי את זה. ורק אחרי שנתיים אני ילדתי, לא ילדתי מהר את הבן הבכור. והייתי שמה אוכל על האש, והייתי שוכחת, היה נשרף. הוא היה בא מעבודה, אין מה לאכול. הוא סבן ממני, אבל הוא לקח ילדה, מה, אז אני לא אשמה. כמובן לא אשמה, אנחנו קצת קופצים קדימה מדי, אני רוצה עוד לחזור לילדות שלך. את למדת בבית הספר אליאנס, אמרת? כן. כל האחיות למדו בבית ספר אליאנס? גם הבנים למדו בבית ספר אליאנס? הבנים למדו בבית ספר של הבנים. והבנות לבד, הבנים לא היו ביחד. לא היינו אפילו נפגשים, כי זה היה ממול, הבית ספר של הבנים. לא איתנו, לא אותו הכניסה לבד. ואני זוכרת אח אחד, הקטן ניסים, שהוא עוד היה בבית ספר כשאני למדתי עוד. אחר כך הוא גמר, ואני הוציא אותי וחיתנו אותי. לא המשכתי בתיכון. אבל כל הילדות בשכונה למדו באליאנס? יש כאלה שלמדו ב... למן, בתחכימוני, אני לא יודעת אם היה, לא, נקסה לא היה, לא. היה זהו, בית ספר למן ותחכימוני, לא היה. והיה גם ישיבות, כותב היו קוראים לזה, אצל הרב. אלה שהיו דתיים היו שולחים אותם לחדר. עם רבי ו... את אומרת אלה שהיו דתיים, שזה לא הבית שלכם? לא. האחים שלך לא למדו בכותב? לא, לא למדו בכותב. ישר לגן ובית ספר. היינו מסורתיים, לא היינו דתיים כאלה שהיו צריכים לרב, לא היה רב. ואחים שלי למדו בית ספר... שזה לחילוני, לא דתי, ואני גם. אליאנס לא היה בית ספר דתי, הוא בית ספר צרפתי. זהו, באליאנס למדתם צרפתית. למדנו צרפתית. מה דיברתם בבית? ספרדית. דיברתם ספרדית, ספרדית או לדינו? לדינו. לדינו דיברתם. כן. ועברית ידעת?
עברית, כן. מבית הספר. מבית הספר, לא מהבית. אבל אמא למדה קצת. אמא למדה, היא דיברה כל הזמן ספרדית, אבל למדה מאיתנו קצת עברית. לא כל כך טוב, אבל למדה. ואז המשפחה מחליטה לעבור לתל אביב. ואז אחותי הגדולה התחתנה. רשל, והיא עברה לתל אביב. ובעלה היה שמש בית הספר אליאנס בתל אביב. בעלה שהיה גם... אח אבא. אח של אבא. דוד. היה אח של אבא, והיא הייתה קטנה גם, צעירה, היא התחתנה בת 13, חתנו אותה. והוא היה קודם נשוי, ואני חושבת, או אלמן או גרוש, והיה לו ילד אפילו, ואבא שלי נתן את ביתו לאח שלו. היה מותר לפי הדת, ולא היה מדינת ישראל שאסור, ולא חשבו על זה שזה לא בריא גם, אז הוא נתן אותה לאח שלו, והביאה 10 ילדים, אחותי. כן, 10 ילדים. ואתם הולכים בעקבותיהם לגור בתל אביב, ליד בית ספר אליאנס בדרום תל אביב? כן, ברחוב שלוש, שמה. קודם, על יד שלוש זה רחוב כל ישראל, בין שלוש ושבזי וכל ישראל חברים. שמה, הבית ספר היה ברחוב בית ספר, כל ישראל חברים שמה. ואני למדתי, המשכתי קצת ללמוד שמה, ומשם חיתנו אותי. בתל אביב. ושם את זוכרת כבר את ה... כבר הייתי ילדה גדולה. כן. כן. זה היה שנים של מאורעות בארץ. היה מאורעות ביפו, ואני הלכתי לטפל באיזה ילד, כמו בייביסיטר, שלחה אותי אמא, ועם משפחת בנעמי היה עורך דין. היה להם בן, ושלחו אותי להשגיח על הילד. אני יוצאת, אני רואה אנשים רצים, על יד, שכחתי איך קוראים לרחוב הזה, על יד הקרמל, הירקון שם. רצים, ושם היה איזה מסגד של הג'אמה, קראו לזה, של הערבים. רצים ערבים עם חרבות, ואני לא ידעתי, רצתי חזק, והייתי עוד ילדה. רצתי עד שהגעתי הביתה, ולא ידעתי מה זה מוראות. ואמרו לי שהתחילו המוראות, והיה מצב קשה מאוד. את זה אני זוכרת, את היום הזה, אחר כך אני לא זוכרת מה היה. והמשכת כל יום ללכת לאותה משפחה בצפון תל אביב ולטפל באותו ילד? המשכתי, כן, כי אחרי הבית ספר זה היה, אחרי הלימודים, אבל אחר כך הפסקתי כי חיתנו אותי. האחים הגדולים שלך עוד עברו איתכם ביחד לתל אביב? כן, כן, יחד איתם. את יודעת על מישהו שהיה מעורב בפעילות של המחתרות, של ה... אחי היה בזה, בגדוד העברי, אחד מהאחים, אחד... מי היה? יוסף בר ציון, הבכור. ואחד לפני הקטן, אברהם, היה בברגדה. בזמן המלחמה. וזה מה שאני זוכרת מהילדות שלי. בית ספר אליאנס, סביב העבודה של אחותך ושל הדוד, את יודעת על פעילות שהייתה של, של, של האצ"ל? אה, של... כן. שמה, זה היה בזמן המחתרת שלנו, שהיה בגין. ואחותי הייתה במחתרת. אחותי רשל. אני לא ידעתי מזה שום דבר. כי הייתי צעירה, אבל לא ידעתי כלום. יש יתוש שמפריע לי. זהו. אז יום אחד, בגין, בא אצל אחותי
והוא אמר לה, האנגלים מחפשים אותי וצריך לעשות משהו. והוא היה עם זקן, בגין. ומה היא עשתה? בעלה לא היה בבית. היא גרה בתוך בית הספר, כי בעלה היה שמש, שרת. אז נכנסה איתו למיטה, עם בגין. ובאו אנגלים לחפש שמה, ופתאום ראו שבעל ואישה יושנים במיטה, לא הכירו אותם בכלל. חיפשו בבית, חיפשו, ראו אותם ישנים במיטה, ולא עשו שום דבר, והלכו. ואחותי הצילה אותו. אם היו מכירים אותו ותופסים אותו, היה תליה. ואז נודע לי שאחותי פעילה במחתרת, ואני לא ידעתי. וכשעבדתי בכנסת, אני סיפרתי את זה, איך קראו לו למזכיר של בגין, שכחתי את השם שלו. קדישאי, יחיאל קדישאי. אני הייתי קרובה אליו, מדברת איתו הרבה וזה. אז אמר, סיפרתי לו, הוא אומר, אני אספר את זה לבגין, ואולי ייזכר. איך קוראים לאחותך, אמרתי, בית ספר אליאנס, רשל. אז הוא סיפר לו, אומר, איך אני לא מכיר את האישה הזאת? אני חייב לה את החיים שלי. בטח שאני מכיר אותה. אז הוא בא דיבר איתי, בגין, אומר, את אחותה של רשל? אז הוא אומר לי, אני מקווה שגם את כמו אחותך. אמרתי, כן. אז הוא כתב לי מכתב יפה, ונתן את זה לקדישאי, ואני שמתי את זה אפילו בספר שלי. כתבתי. הם הצליחו להיפגש אחר כך בעקבות הסיפור הזה? לא, היא נפטרה. היא נפטרה. אבל אני את המכתב שמרתי, נתתי העתק לילדים שלה. מה אבא ואמא עשו בתקופה שהייתם בתל אביב, ומה הם התעסקו? אבא שלי עבד באגד, במחסן, משהו כזה, לא יודעת במה. לא היה לו מקצוע אחרי שהוא היה אופה, אחר כך כבר לא עבד בזה. אז הוא עבד באגד, ואימא שלי בבית לא עבדה בחוץ אף פעם. וכשאת חוזרת לירושלים, הם נשארים בתל אביב? הם נשארו בתל אביב, כן. הייתי הולכת לבקר אותם, אבל בזמן המצור לא יכולתי לצאת, ואחרי המצור נסעתי אליהם. תספרי איך את חוזרת לירושלים, איך נעשה השידוך? איך את פוגשת את בעלך הראשון? לבריאות. אני, אחותי הייתה גרה בירושלים, גרציה. הייתה גרה בשכונת הכורדים, ואחות בעלי הייתה כובסת שלה. אחותי לא יכלה לכבס לבד, הייתה מביאה את... והם היו העולים חדשים מקורדיסטן, אז הייתה כובסת. אני באתי בחופש לבקר את אחותי. אז היא שאלה מי אני, אז היא אמרה, זו אחותי. אז היא אמרה, יופי, יש לי אח, אני רוצה אותה בשביל אחי. אז אחותי נתנה לה את הכתובת, והוא היה נותר. הוא בא. מה זה נותר? תסבירי למי ש... נותר זה... לא, גפיר. זה בזמן המנדט. זה לא היה שוטר, כמו שוטר בזמן המנדט, אבל זה לא היה משטרת ישראל. לא היה משטרת המנדט? המנדט, אלא... המנדט. כן. ומה, היה לו תפקיד מיוחד? לא, בשמירות. היה לבוש מדהים. עם קלפק כזה כובע, עם סמל של האנגלים, והיו מקפידים על גיעוץ ועל צחצוח מגפיים, מבריקות, ועל... היה... ההליכה שלו היה בום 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 בום, כמו...
היה רועד את האדמה, הייתה רועד את האדמה כשהוא היה הולך. והוא בא ככה עם המדים? הוא בא עם המדים לבקש את ידי מההורים שלי. אני הייתי ישנה, באותו חדר שהוא בא. אז הוא אומר, גרסיה שלחה אותי מירושלים, אני באתי לבקש את ידה של מרגלית. אז... בלי שהוא הכיר אותך? בלי שאת הכרת אותו? לא. בלי שנפגשתם? לא. אז אמרו לו, הנה, היא ישנה. לא העיר אותי אפילו. ביקש את ידי, ונתנו אותי. בבוקר אני קמה, אומרים כבר, בחתן בלילה, ונתנו אותך. ובאמצע שבוע הוא בא עוד פעם לראות אותי, שהייתי עירה, אז אמא שלחה אותי איתו לשעה, לטייל. וטיילנו במדרכה, ואני במדרכה שנייה, לא ביחד. אף פעם לא יצאתי עם גבר, אף פעם לא ראיתי בחור, אסור לי היה לדבר עם בחורים. ולא שאל אותי שאלות, ולא שאלתי אותו שאלות. ולא ידעתי את השם שלו. וחזרנו בחזרה הביתה. זהו, והוא נסע. לא שאלתי איך קוראים לו. לא עניין אותי. וביום שישי קבעו שאני מתחתנת. יום ראשון הוא הכיר אותי. יום שישי הוא בא עם אח שלו וגיסתו, ו... סדרו כל הדברים לחתונה, תוך שבוע חתנו אותי. וגם ביום החתונה לבישו אותי קלה והכל, ואני לא יודעת איך קוראים לחתן. ביום החתונה רק ידעתי איך קוראים לו. והייתה חתונה עם ריקודים. זה לא היה יוצא דופן. ככה היו אחיותייך וככה היו בנות השכנים. או שזה לא היה כל זה, זה היה יוצא דופן מבחינה. יוצא דופן כי האחיות שלי התחתנו עם ספרדים. ואני יוצא דופן שנפלתי במשפחה שלא מכירה אותם, והם גם חדשים בארץ, לא יודעים כך כל המשפחה העברית, ואני לא יודעת את השפה שלהם. היה לי מאוד מוזר. איך את מסבירה למה זה קרה? למה אבא החליט את ההחלטה הזאת, אבא ואמא? כי אני נשארתי הכי מבוגרת, לא התחתנתי בת 15, אז הם חשבו שכבר אני אשאר רווקה זקנה. בת 15 זה אסור היה שבת תישאר בבית הוריה, זה לא מקובל. ואז הסכימו ונתנו אותי, ולאט לאט אני ראיתי אותם איך שהם רוקדים את הריקודים של הדבקות, של הקורדים וזה. אנחנו לא הכרנו את הדברים האלה. ואת המוזיקה שלהם וטופים, לא גדלתי על זה. והיה לי מאוד קשה לקבל את זה. אני צריך להתרגש, להבין מה קורה כשלקחו אותך לירושלים. לא. לא. לקחו אותי לירושלים לבושה קלה, והחופה התקיימה, אני חושבת, בתל אביב. החופה התקיימה בתל אביב, ובאנו את הסעודה ואת הריקודים, הכל עשו בירושלים. והאחים שלי כעסו קצת. הם לא רצו, אבל לא הייתה ברירה. אמא ואבא הסכימו ונתנו אותי, והאחים גם היה להם מילה. אבל האחים שמרו על הבנות, כי ההורים לא יכלו. ולא נתנו לנו לצאת מהבית בכלל. הבת בערב בשש צריכה להיות בתוך החדר. אסור לה לצאת. וככה זה היה. אבל אחר כך לאט לאט התרגלתי אליו, הבאתי ילדים, ואני לא ידעתי מה זה אהבה. התרגלתי, הרגל. בעצם בסוף המאורעות, ב-38, את מגיעה לירושלים לבד, בלי ההורים. בלי הורים, אבל הייתה לי אחות פה. גרציה הייתה גרה גם כן בשכונת הקורדים. הקורדים, כן. הייתה גרה שם. אחר כך בעלה היה לו בית שההורים הורישו לו. אבל הדוד היה גר בזה, הדוד שלו,
והדוד הלך, אז היא עברה לגור בבית של בעלה, שזה ירושה מההורים. ואני עברתי לעיר העתיקה. כבר עם ילד. כבר עם ילד, עם נתן. עם נתן, שהוא כן, הבן... כן, הבכור שלי. הבן הבכור שלך, והוא קרוי על שמו של... אבא של בעלי. אבא של בעלי. שמו של בעלי, איך אם את כבר יודעת את שמו, את יכולה להגיד לנו את שמו? בעלי קראו לו נחום, נתנאל, ואבא שלו קראו לו נתן, נתנאל. אז אני... את ההורים שלו את לא הכרת? לא, הם... הוא גדל יתום. ההורים שלו נפטרו ב... אבל היה לו, היו לו אחים שם? אחים ואחיות. הם הביאו אותו מקורדיסטן יחד. והוא גדל בלי ההורים, האחים והגיסות גידלו אותו. והדודות, האחיות שלו, שתי אחיות היו לו. וארבע אחים הם היו. וזאת הפכה להיות המשפחה שלך, הם כולם גרו בשכונת הכורדים? כן, ואחר כך כולנו עברנו ביחד בעיר העתיקה. עכשיו, כל, זהו, עכשיו, זו השאלה המאוד חשובה, כי אנחנו גדלנו, כל הילדים שלמדו פה בבית ספר, יודעים שהייתה יציאה מהחומות. זאת אומרת, כולם עברו לגור מהעיר העתיקה, עברו לשכונות החדשות של ירושלים. מה פתאום אתם עוברים משכונת הכורדים לתוך העיר העתיקה? כן, כי היו שם בתים זולים, והאחים של בעלי אמרו, אנחנו נלך לשם, אז גם בעלי הסכים. זה היה נגד הרצוני, אבל הלכתי איתם. ושם נולדו לי את שלושת הבנות. הבאתי אותם שם בעיר העתיקה. שמותיהן? צימה, את חיה, שזה... סימה זה על שם חמותי גם, נתן וסימה מצד האבא, וחיה זה על שם אימא שלי. קודם היה נהוג לתת שמות של הורים, אפילו שהם חיים. אתה לא רוצה לשבת? אני בסדר. איפה בעיר העתיקה התמקרתי? אני גרתי ברחוב חבת. שמה על יד הגן הילדים ועל יד טיפת חלב. שמה בדיוק ברחוב הזה שגרתי, זה היה רחוב חבת, וזה הסמטה שאני גרתי. זו הסמטה. שאת חזרת וציירת אותה. כן. שמח. כן. ו... אני אצלם את זה אחר כך, ו... מה... איפה היינו? שאני גרתי ברחוב חבת, ולמטה הייתה מאפייה של הערבי בחצר. שאני גרתי בקומה שנייה, ובחצר הייתה מאפייה של הערבי שקראו לו עבדאללה. והיינו ביחסים טובים מאוד. ואת הלחם ואת העוגות היינו עופים שם אצלו במאפייה. אבל לחם שאתם עשיתם. שאנחנו היינו לשים בבית, לא היינו קונים. ו... לא הייתה בעיה של כלים ושל תנור להכניס את זה לשם? לא, הכל היה... לחם היינו עושים בסיניות, תבניות גדולות. והערבי היה לו ילד שהיה בא לוקח את זה, ועוגיות, בורקס, הכל היינו עופים למטה, והוא היה יודע לאפות את זה. היה עופה יפה. ואיך דיברתם? עם הערבי. הוא ידע עברית. הוא ידע עברית? הוא ידע עברית, ידע ספרדית, אשכנזית, יידיש, הוא ידע. הערבים ידעו השפות שלנו. ואני לא ידעתי ערבית כל כך, אבל בעלי ידע והגיסות שלי ידעו, אני לא. אחר כך למדתי. גרתי 10 שנים, אז למדתי ערבית. כי אני לא הלכתי לשוק, בעלי לא נתן לי ללכת לשוק שם, בעיר העתיקה. הייתי צעירה והוא פחד, אז הוא היה עושה שוק. הוא היה הולך לשוק, ואני הייתי עם... מה שהיה מביא, הייתי עם בשלט. ו... חיינו עם שכנים, היינו יושבות אחר הצהריים, שותות את הקפה ביחד בחצר, ומספרות סיפורים, ואחד הייתה סורגת, אחד הייתה רוקמת. מי היו השכנות שלך? הייתה אחד משפחת צדוק, קראו לה וידה גם, חיה. וידה צדוק. וידה צדוק, אחד הייתה...
השכנות הייתה, היו ממשפחת בלו, ו... מי עוד אני... לא כל כך זוכרת. ויקטוריה, אחת ויקטוריה קראו לה, איך השם שלה? לא זוכר, בעלה יצחק והיא ויקטוריה, שכחתי, אני אזכור את השם משפחה שלה. צעירים כמונו, גרנו שכנים, היה נחמד. החצרות היו מחולקות לפי עדות או לפי... החצרות? לאנשים שאת אומרת, משפחת צדוק, משפחת בלו, הם לא מאותה... הם ספרדים, הם ספרדים. הרוב בעיר עתיקה היו אשכנזים וספרדים. הם היו, השכנות שלי היו ספרדיות. ולמדתי מהם הרבה, מהשכנות, כי אני הייתי הכי צעירה. ומה היה לכם בבית? ואם היינו רוצים ללכת לאיזה מקום, לא היו צריכים להביא בייביסיטר. היינו אומרים לשכנות, היו אומרים לי, הייתה אומרת לי השכנה, אני יוצאת לרופא או לטיפת חלב, או עם הילד לרופא, תשמרי לי על הילדים או עין שלך לבית שלי. זה הביטוי עין שלך לבית? כן, אצ'ר נוזום קאזה. מתו נוזום קאזה, תשימי עין על הילדים, שישחקו, שיהיה בסדר הכל. הכל פתוח, לא היה מפתחות. לא היינו סוגרים דלת והולכים. שנייה. לפי הסיבוב של השמש, את מסתובבת. לא, לא היה לנו לקחת בייביסיטר ולשלם. אם לי הייתה בת גדולה, אז השכנה הייתה באה, אומרת לבת שלי, בואי תשחקי עם הילדים. לא צריך, לא היינו צריכים לשלם. או שלא אותו דבר. או שלי לא היה חלב להעניק את הילד שלי. היא הייתה מניקה אותו, אני רואה ההפך. הייתי רוצה, לא, אין לי אורז לבשל, הולכת למטבח שלה, מכניסה את הקופסה או את הסיר תוך השק, היינו קונים הכל בשקים, שמן בפחים, הכל. אז הייתי הולכת למטבח, לוקחת לי כמות של אורז שאני רוצה והולכת. מי היה שואל? אותו דבר היא, חופשי. והיה אימון, והיה אהבה של שכנות, יחסים טובים. אתם בעצם התפרנסתם מעבודה של נחום. אני לא עבדתי. את לא עבדת? והוא עבד, הוא פרנס. הייתם זוג צעיר? זוג צעיר. מה היה לכם בבית? היה לנו מיטה, ומיטות לילדים, ועגלה, ונדנדה. שזה לנדנת הילד, ארסל. ארסל, זה לא, לא יודעת אם זה ארסל. זה, בונים את זה מעץ, ו... מתנדנדת. כן, כמו יש כיסא בחצרות עכשיו, כן. שמלככה, בצורה כזאת, אבל עם מסגרות. ומטבח פשוט, עם פטיליה ופרימוס. מאפייה אמרת היה בתוך הבית למטה, כן, אצל הדלה? כן, תנור לא היה בבית, תנור לא היה בבית. ותאמין לי, היו חיים שקטים ושמחים. חורף, בירושלים, איך מחממים? איך מתחממים? גחלים. מה זה אומר? היינו קונים גחלים בשקים, פחמים, פחם. והיינו עושים בבית מפח, חצי פח, חותכים את הפח השלם, חותכים אותו, ממלאים אותו בחמר. פח שמן ריק? כן, ריק. חותכים אותו לחצי, וממלאים אותו בחמר, שעובדים, עושים קרמיקה וזה חמר, וזה מתייבש, ואחר כך שמים בפנים גחלים, זה נשרב, וזה נהיה כמו בור כזה, עושים באמצע, בצדדים בפח שמים את החמר, וממלאים גחלים בחוץ, מדליקים, ואז מכניסים את זה לבית, באמצע, ברצפה יש מחצלת, שמים את זה, וכל הילדים יושבים מסביב, וכשרוצים לאכול, אז אמא הייתה שמה בצלחות אמייל, לא זכוכית, לא היה לנו זכויות,
ושמה את המרק הדסים, אז הייתה עושה חתיכות של לחם בפנים, ועם כף נותנת לנו מסביב לאכול, לא בשולחן, לא היה שולחן, וכיסאות. הכל על, על, על הרצפה. מסביב לפח למדורה, כן. ואבא בערב היה בא, מספר לנו סיפורים מסביב למדורה. ובשבת היה אוכל מיוחד דג, בשר, פעם בשבוע. ולא היה כל המנות ופרי, פרי אחד ביום היינו אוכלים. לא כמה פירות, ואף פעם לא אמרנו לאמא, זה לא טוב, זה לא טעים, זה אני לא אוהבת, אין לא אוהבת. מה שאמא נותנת, אוכלים. עבודה של נותר מן הסתם הרבה לא הייתה בבית, ולפעמים לא היה חוזר הבית. הוא היה לו משמרות. פעם מהבוקר עד שעה שתיים, לפעמים משעה שתיים, שבוע, שבוע ככה, משתיים עד 11 בלילה, ולפעמים מ-11 עד הבוקר. את יודעת איפה הוא שומר? את יודעת איפה הוא... כן, הוא היה הרבה ב... היו קוראים לזה... בלטרון, ובמושבה גרמנית היו קוראים לזה סוקוני בקום. זה תחנת הכוח, לא יודעת מה היה שם, על יד מושבה גרמנית. איפה היום חברת חשמל. חברת חשמל, לא יודעת. איך את אומרת שקוראים לזה? היו קוראים לזה סוקוני בקום. אז. זה היה של הצבא הגרמני שם, האנגלי, הבריטים שם היו. הוא היה שומר שם במקום. הוא היה שומר שם. לא יודעת תחנה של מה זה היה, של... אבל אני יודעת שגם בלטרון הוא היה, וגם שם הוא, והוא גם שמר בשנלר, גם שם היה המקום של הצבא הבריטי, בשנלר, גם שם הוא היה. וככה הוא המשיך עד מתי? עד לא הרבה זמן. אולי שנת, שלוש שנים, משהו כזה, לא זוכרת. אחר כך הוא קדה קומפרסו עם ג'ק פטיש. כן. והוא עבד עם האחים שלו כחוצף, סליים. עם הקומפרסור, והוא והאחים שלו נהיו כאילו קבוצה. חברה או קופרטיב. כן, והם סללו כבישים, והיו שמים חומר נפץ בסלעים, והיו צועקים ברוד, ברוד, והיו מדליקים, מישהו היה הולך מדליק טפטיל, והיה לו עובדים, והיה מתפוצץ הסלע. ואז היו מציעים את האבנים, היה לו פועלים, וככה הוא עבד עד מלחמת השחרור. וזה שיפר קצת את המצב בבית גם? כן, כן, כן. עבודה זז... כדאית ורווחית? כן, זה עזר. לא היו פה טרקטורים או בגרים וזה. הוא... היה מאוד פעיל עם ההסתדרות. היה לו קשר, היה משה ברעם. עכשיו הבן שלו, עוזי, אבל היה אבא שלו, משה. היה בהסתדרות, הוא היה חבר טוב של בעלי. עכשיו נפטרה אשתו, גרציה. גרציה, כן. גרציה עכשיו לפני שבועיים. אני הייתי איתה בטיולים הרבה עם גרציה. ומשה וגרסיה היו אצלי ואכלו חמין בבית. אז דרך ההסתדרות הוא קיבל עבודות בשביל החציבה, בשביל הקומפרסור. כן, וגם הוא היה מאוד פעיל, הוא היה בהגנה, הוא היה במחתרת בעלי. ואני לא ידעתי, כשהייתי צעירה עם ילד, היה עוזב אותי, היה אומר לי, אני הולך בנוגע לעבודה, והוא הולך, היה במחתרת, אבל הוא היה בהגנה. והוא, אני הייתי באצל.
את היית בירושלים בעצם? הייתי והוא בעצם. והוא לא ידע עלייך ואת לא ידעת עליו? כן. בתוך הבית? כן. איך את מסבירה את זה? הוא לא ידע שאני... אני פחדתי לדבר, והוא פחד שאני אספר, שאני אגלה, כי תמיד אמרו אישה השכל שלה קצר. השער ארוך והשכל קצר, כך היו אומרים. ואני פחדתי ממנו, אני הייתי... מאוד עזרתי. אז הייתם אנשי מחתרת טובים, שברתם את הסוד. אני עזרתי מאוד לבחורים בעצם. מתי גילית את זה? מתי גילית שהוא היה ו... במחתרת? מתי גיליתי? תפסו אותו, הוא תפס במחנה יהודה חמור עם ערבי, עם ענבים, ארגזים של ענבים, והוא תפס את הפצצות ואת הכל בתוך הארגזים. אז התגלה. אז אני... בעבודה שלו בהגנה, לא כן נותר. לא כן נותר. איש הגנה, הוא גילה את זה? הוא גילה את זה. מתי זה היה? כבר היה מאורע אותם? לפני... עוד לפני שהתחיל לומר. לפני... לא. ב-47? לא, זה היה ב... 40... לא, ב-38. ממש כשאחד באתם לירושלים. ב-38. לפני שהייתם ברובע. כן, היינו... לפני שהיינו בעיר העתיקה. ככה גילית שהוא בהגנה. הוא בהגנה. והוא לא ידע שאת לא הייתה אצל כל הזמן. לא, רק כשהייתי ב... הוא עזב אותי והלך לעשות ביצורים ברמת רחל, אני הכנסתי בחורים של האצל בבית עם עמדה, ושמו המון נשק בבית שלי, ואז כשהוא חזר מהביצורים הוא ידע, אבל הוא לא אמר לי כלום. כשאנחנו נכנסים לאנשי האצל, ילד שלך גדל כבר בגיל בית ספר. כן. נתן כן. הולך לבית ספר איפה? בתוך הרובע היהודי? כן, בתוך הרובע היה בית ספר. איזה בית ספר? בית ספר... לא זוכר את השם. למן? לא למן. לא זוכר את השם של בית ספר. אבל הוא התחיל כבר בית ספר, והילדות גם כן כבר גדלו? הילדות... הוא התחיל שמה בגן, היה גן מול הבית, והוא הלך... את השם של השרת של הגן, אני זוכרת, משה בחר. אבל את הבית ספר אני לא זוכרת. למה את זוכרת משה בחר? מה מיוחד בו? כי הם היו שכנים שלי. הוא עבד בגן הילדים. והיה עוד שכן משפחת קובי. קובי, קובי היו קוראים לו, קובי. הוא היה קטר ברכבת ירושלים, תל אביב. נער קטר. נער קטר. זה כבוד גדול. כן, קראו להם משפחת קובי. הבן שלו עבד במשמר הכנסת, כשאני עבדתי בכנסת, אז נזכרנו. הוא סיפר על ההורים ואני סיפרתי שהם היו שכנים שלי וזה, איזה עולם קטן. איך את מסבירה שבתוך הבית ככה התפצלתם, הוא הגיע להגנה, את הגעת לאצל? זה, אני לא יודעת, כי אני לא ידעתי שהוא היה בהגנה, אבל אני מאוד אהבתי... לא היית מסכימה להתחתן איתו אם היית יודעת? לא יודעת, לא הייתי, לא היה ברירה, לא הייתה בחירה שלי. אבל איך זה קרה? איך את, בגלל מה? בגלל... למה את בחרת להיות באצל? בגלל אחותך? לא, לא בגלל אחותי בכלל. בגלל שבזמן שהיינו במצור, ובעלי לא היה גם, היו הבחורים של ההגנה גם, אבל אני לא בגלל זה בחרתי. לא יודעת, היה לי בתוך הלב, בתוך הנשמה, על הבחורים של האצל. אף פעם לא חשבתי על הבחורים של ההגנה. אני מאוד עזרתי להם, מאוד. תסיפרי לנו במה? אני ראשית, עברתי נשק. שנית... רגע, את עברת נשק. תסבירי מה זה להעביר נשק, איך עברת נשק? אני לקחתי כדור, איזה רימוני יד, באקדחים, ושמתי בתוך הגוף שלי, בין הבגדים, ולבשתי מעילים והכל. ועברתי עם תינוקת ביד,
שאף אחד לא הרגיש ולא חשד בי, אני קשרתי הכל עם חגורות, ולא הרגישו בי אף פעם. מאיפה לאיפה העברת נשק? מהבית שלי למפקדה שלהם. מי היה האיש שהפעיל אותך? מי היה האיש שאמר לך לקחת? המפקד, קראו לו, זוכרת צלניקר, צלניקר, שם שלו. שלום. צלניקר היה האיש שהפעיל אותך ואמר לך איזה פעולות לעשות. כן, והוא ביקש ממני אם הוא יכול לקחת את החדר שיביאו בחורים ישנו, שלמרות שבעלי איננו, הסכמתי, והביאו שקי חול, שמו בחלון שהיה תצפית הכי טובה, ואת הנשק החביאו תחת המזרון, מלא נשק. המון רימוני יד, המון, רימון, לא אחת, שתיים. אז כמה? 10, 20, 100? לא, היה, לא זוכרת איפה, כמה. בערך. כמה עשרות? לא, יש 7-8 רימוני יד, 3-4 אקדחים. כן. וגם כדורים לאקדחים. הכל תחת המזרון, והשקי חול, היו איזה 7-8 שקי חול, שבלילה היו שמים אותם בחלון, ביום היו, היה, הייתה כיפה, איפה שאני גרתי, הייתה, הבתים הלואים, גגות עגולים למעלה, זה כיפה. כן. אז היו שמים אחרי הכיפה, כן. את השקי חול, שאף אחד לא יראה כשעולים במדרגות. כן. זה היה כבר ממש במאורעות, כשהתחילו הצליפות, כן, והבעיות. כן, בטח, היינו במצור. ומה היה היחס עם עבדאללה למטה במאפייה? לא, לא בא, לא, מה פתאום. מתי הוא הפסיק לבוא? כשהתחיל המאורעות, כשנודע שיש מלחמה בין יהודים וערבים, אז הוא לא בא למאפייה, המאפייה הייתה סגורה. את זוכרת את היום שהכריזו באום על התוכנית החלוקה? אני לא זוכרת היום, איך, מתי זה היה. אנשים ברדיו יהודיו, ואחרי זה יצאו לרקוד, ברוב היהודי לא היו ריקודים. לא, מה פתאום? מה שכולם מספרים, את לא זוכרת את זה בתור חוויה שלך. שמחה שבאה, באה... קום המדינה הייתה אחרי שיצאנו מהרדיקה. לא קום המדינה, אני מדבר על ההכרזה באום, שמחלקים, לפני שהתחילה המלחמה. לא. לא, לא יודעת. לא חזר נחום הביתה בשמחה ועוד לא, יהיה... לא, מה פתאום? נחום חזר באמצע, כן. הזה, במצור. כמה זמן הוא לא היה בבית? הוא לא היה שבועיים, שלושה. הוא היה ברמת רחל עם הקומפרסור, והיו חופרים בביצורים. כן. היו עושים, איך קראו להם? תעלות. בונקרים. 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 ואני נשארתי לבד בבית, והבחורים ביום היו נעלמים, לא היו באים. רק בלילה היו מתגנבים אחד, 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 וגם בחורה. שתיים היו במיטה, שתיים היו בשמירה. את זוכרת את השמות? מי היה? או שכל פעם התחלפו אנשים? כמעט ולא התחלפו. כמעט ולא התחלפו, אבל אני זוכרת את בחור, את הבחורה, מלחי, מלחי, קראו לה המשפחה, תימניה. השם שלה אני לא זוכרת, זכרתי עד לא מזמן, כמה שנים, אבל אני כבר לא זוכרת את השם שלה, מלחי, קראו לה. היא הייתה גם באצל, והיה לי בבית, אני שמרתי המון אוכל, קונסרבים, וקמח ושמן, הכל, מצות, הכל. הייתי אומרת להם, תאכלו מה שאתם רוצים, יש בבית אוכל. ואני נשארתי בבית, בעלי הלך, בשביל להיכנס לעיר עתיקה, הוא לא יאכל במצור. אז הוא התחפש לערבי.
שם חטה בעגל והתחפש לערבי, והוא ידע טוב ערבית, הוא קורדי, ומבטא היה לו, לא של אשכנזי ולא של ספרדי. והוא היה כאש, חרחר, לא בעיר, התחפש לערבי, והוא אמר לאנגלים שהוא רוצה לחזור לעיר העתיקה, משער יפו, נתנו לו להיכנס, העבירו אותו, והוא בא. ואיך הוא עבר את הקו מהערבים ליהודים? הם העבירו אותו, האנגלים. את... אבל הוא נכנס לתוך הרובע היהודי, אז הם לא גילו את זה שהוא יהודי? מי? היהודים? הבריטים. הבריטים לא גילו. לא גילו. לא גילו. זה היה בלילה מאוחר, והוא בא בתור כאילו ערבי, והוא בא לבית והוא מלמטה עדי עדי השער סגור. אז זה צועק, הוא צועק לי בשם חיבה. כולם קראו לי מרגלית, הוא קרא לי גלית, שם חיבה גלית. אף אחד לא קרא לי גלית. אז הוא צועק באמצע לילה, גלית, זה אני, נחום, גלית, זה אני. ואני אומרת לחבר'ה, בעלי צועק למטה. אז הוא אומר לי, איך את יודעת? אני אומרת, אני יודעת את השם שהוא קורא לי. את בטוחה? אמרתי כן. אז אמרו לי, את רוצה לרדת? אמרתי כן. אם זה בעלי, אני ארד. אז אחד אמר, בחור צ'יק נחמד, הוא נהרג שם. הוא אומר לי, את אל תרדי. אם את בטוחה כל כך שזה בעלך, איך קוראים לו? אמרתי לו, אנחנו קוראים לו. אז הוא ירד, למטה הוא לא נתן לי לרדת. אז הוא אומר, מי שם? אז הוא אומר לו, אני בעלה של גלית, שקוראים לה מרגלית, אבל אני קורא לה גלית. אני בעלה, הייתי בביצורים, ואני חזרתי. אני לבוש ערבי, אל תיבהל. אז הוא פתח את השער, והוא נכנס. הוא נכנס, עלה למעלה, ואמרתי להם, זה בעלי, ואמרתי לו, אנחנו אלה אנשי אצל. הוא לא אמר כלום. הוא לא אמר לי למה הכנסת אותם או מה. היינו בסכנה, ואז הוא אמר בסדר. כשבעלי הלך להגנה, בתור חייל. ולקח, הוא היה צלף טוב. לקחו אותו, ואני נשארתי לבד בבית. עם כל הנשק, עם התינוקת, הילדים, אני לא יודעת איפה היו הילדים, בגן או באיזו שכינה, לא יודעת. רק התינוקת הייתה אצלי, כרמלה. כל הזמן הזה הילדים היו ברובע? כל הזמן הילדים היו איתי. כל הזמן של הצליפות ושל המאורעות? היו איתי. היו איתי כל הזמן. כל הילדים של הרובע נשארו? כן. או שאת החלטת שהילדים שלך נשארים? לא, יש שהלכו לפני זה, ברחו. אני נשארתי עם הילדים בבית. מה את חושבת על ההחלטה הזאת היום? לא מתחרטת. היית עושה אותו דבר? כן. כן. כמוני, כמו שאר, כמו כולם. ופתאום אני שומעת צעדים של חיילים. ואני אמרתי, זה לא צעדים של בעלי. אני מסתכלת איזה 3-4 גברים גבוהים. חזקים, בהירים, עולים במדרגות. ואני קיבלתי ככה, דפיקות בלב, כאבי בטן, חיוורת כמו לימון, לא ידעתי מה לעשות, רועדת, אין למי ללכת, אני לבד בבית. עם התינוקת. ועם כל הדברים שהאצל השאירו שם בבית. כן, כן. את הסכים, לא היה לי ברירה מה לעשות איתם. אני לא יכולה לזרוק אותם, להרים, ולא לשמור, ולא שום דבר. לא חשבתי על הסכים בכלל, אבל חשבתי על הנשק. מהר לקחתי שמחה גדולה,
עטפתי את כל הנשק בפנים. שמתי את התינוקת שלי בפנים, עטפתי אותה ותפסתי אותה ככה. והם באו, ואני יושבת על הכיסא, הוצאתי את השד שלי, ונתתי לה לינוק, היא הייתה יונקת. פתאום, לא יודעת, אולי כאב לה הברזלים ששמתי בגוף שלה. התחילה לבכות, אבל אני עוד צבטתי אותה, שתמשיך לבכות טוב טוב. מכל הלב, אני צבטתי אותה גם מפחד, שהיא לא תבלבל אותי ושלא. ואני יושבת, והם הלכו ישר למיטות. הפכו את המזרונים, כל המזרון, הלכו למיטה שהיה כל הנשק. הפכו את המזרון, הלכו למטבח, בכלים, הלכו, איפה לא הלכו, חיפשו. בתוך הארון, חיפשו לי, הכל. ואני יושבת עם הילדה צועקת, בוכה, הכאבתי לה. ואני מנסה לתת לה את השד בפה, מסכנה, היא לא רוצה לקחת. ואני משתדלת, לא מרימה את העיניים שלי, נותנת לה לנוק, שתשתוק. רגע. אז היא בוכה, הם מחפשים. כן, הם מחפשים. בסוף הם מסתכלים שאין שום דבר, ואני מטפלת בילדה, ועושה לה ככה, ומשתיקה אותה, ועושה לה ככה, וזה, והם בטח יש להם ילדים בבית. אני מתארת לי. שמו עין קצת על הילדה שהיא בוכה, ואמרתי, וואי, שרק שלא יתקרב על ידי. ואני מתה כבר. ועד שראיתי אותם הולכים יורדים מהמדרגות, נשמתי ורחמתי על הילדה שלי. כאב לי הלב מה שעשיתי לה, אבל אם תהיה הולכת לתליה, הם היו תולים, לוקחים לתליה. ואז אני נרגעתי, ואיפה? טלפון אין. אין לנו טלפונים, לא היה טלפונים. ואיפה אני אלך להגיד למי? אני לא היה מי שיתן לי כוס מים. מהפחד שלי הייתי כולי רועדת ולהשתיק את הילדה. אני מתה לשתות כוס מים, הפה שלי התייבש מהפחד. ואת, הבחורים היה קשרים היו. היו ילדים קשרים, בני 15-16. ראו את האנגלים שירדו מאצלי. הלכו, הודיעו למפקדים. קיבלו כאב בטן. לא ידעו מתי הם יוכלו לבוא ולראות אותי, מה קרה לי. אחרי שידעו שהסביבה נקייה ואין אף אחד, אחד הגיע. אחד הגיע, אני חושבת שהוא התחפש לזקן, כאילו אדם זקן, שלא ידעו שבחור בא. אולי הם עוקבים, אולי זקן בא עם איזה סלסלה כזו ביד, כאילו מבקש נדבות. והוא עולה במדרגות, אני לא הכרתי אותו, לא ידעתי. אז הוא אומר, מרגלית, זה בסדר, זה אני. אז הכרתי את הקול שלו. הוא בא, חיבק אותי, נשק אותי. הוא אומר, אני לא יודע מה להגיד. אני לא יודע מה להגיד, את היית בסכנה, סכנת חיים. אמרתי לו, אתה לא יודע מה עשיתי. סיפרתי לו, הראיתי לו את השמיכה. והראיתי לו את המיטה שהם חיפשו. איפה שהיה צריך אנש? אז הוא אומר, אני לא יודע איזה בן אדם את. מאיפה? את מלאך. אני לא יודע מה להגיד. הוא לא ידע מה להגיד לי, איזה מילים. והוא באמת נתן לי מים, הוא אומר, אני רואה כמה שאת חיברת, ומה עשית לילדה. אני צבעתי אותה צביטה בברך, ולא יכולתי אחרת. ונהיה לה ככה כחול, שחור. ואני גיליתי לה את זה כשגדלה. ואפילו בספר שלי אני כתבתי, היא בכתה ואני בכיתי.
אמרתי לה, לא היה לי ברירה. או שהיית נשארת בלי אמא, היית שואלים אותי, או שהכאבתי לך. אבל הכאבתי לך וכאב לי. מאיפה היה לך הכוח? מאיפה היה לך הרעיון, התושייה? זה בא. זה בא. זה צריך לדעת. כמו לדעת, נופלים לדעת איך לקום. אז נפלתי כמה פעמים וחיפשתי איך לקום. ככה זה. התעלמנתי כמה פעמים ובניתי את הבית שלי, בניתי את עצמי מחדש. צריך לדעת. זה בא. זה לא קונים ולא מחפשים. אם זה לא בא, זה לא טוב. איך ידעו הבריטים לאיפה לבוא? איך ידעו? כנראה חשדו. כנראה חשדו. ו... באו רק אלייך או שעשו עוד סיבובים בשביל? עשו, עשו סיבובים. עשו. טוב שהם לא הלכו לכיפה. לא הלכו לשם. זה כנראה אלוהים בלבל אותם. אם היו רואים את הסכים, היו אומרים פה יש משהו. סכים אין סתם. יש עמדה. כן. ואלוהים רחם עליי. ברוך השם. תמיד אני אומרת, הוא מציל. הוא תמיד קיים בכל מקום. אני לא דתייה, אבל אני גדלתי מסורתית, ואני מאמינה. אני מאמינה. החבר'ה האלה של האצל, שהיו באים בלילות, מלכי ואחרים, היו אנשים של הרובע, או שהיו אנשים שכבר באו מבחוץ? לא, באו מבחוץ. מי הכיר אותם בכלל? לא היו מעירתיקה בכלל. הקשרים היו מעיר העתיקה. הילדים, כי הילדים. הם הכירו את הסמטאות ואת המקום. כן, הילדים, הם הכירו אפילו את האנשים, את השמות ואת הכל. היה קשר אחד שאמרו לנו לעזוב את הבתים. לעזוב? לעזוב את הבתים. ללכת, לעזוב הכל, לברוח, כי התחילה הפגזה קשה. אז היה קשר אחד שבא להגיד לי, תעזבי את הבית, קחי את הילדים ותלכי לבית המחסה. כן, במרתף. במרתפים. אז הוא בא לעזור לי, ופגע בו בחזה כדור מצלף. איכשהו נכנס לחצר, לפני שהוא כנס, פגעו בו צלף מהחומה. אז הוא בא, אומר, מרגלית, בואי תעזרי לי. קיבלתי כדור. אומר, בואי, אני אראה לך מה לעשות. תלחצי לי בחזה. תלחצי חזק. ואדם שטף, ואני לחצתי לו בחזה על יד הפתמה שלו. הוא אומר, בכל הכוח. עשיתי, ועף הכדור. עף, יצא הכדור. ואז הוא אומר, קחי, יש לי תחבושת, תשימי לי. שמתי לו, ברוך השם, הוא ניצל. ואחר כך נפגשנו, ראיתי אותו, כן. מי זה? מה שמות? חרוש, מרדכי חרוש. מרוקאי. משפחה מרוקאית. קראו לו מוטקה. איזה בחור. גבוה, נחמד. משפחת חרוש. מעיר העתיקה. את אומרת שהבית שלך היה פתוח, והחבר'ה האלה אכלו את האוכל שלך? כן, לא, כן. לא היה להם מטבח שלהם שהם היו יכולים לאכול ממנו, שהם צריכים לקבל ממנו? לא, לא באו עם שום דבר אחר, באו בגניבה אחד אחד. אני נתתי להם בית שיעשו מה שהם רוצים. בסוף השארנו הכל ויצאתי, לא הצאתי אפילו פרוסת לחם. כי ברחנו מהפגזים מהר, הוציאו אותנו החיילים היהודים, הוציאו אותנו ואת הילדים למרתפים. השארתי בית מלא אוכל, לא בגדים, לא כלום. התינוקת שלי בלי חיתולים, בלי כלום, שום דבר. והיינו במרתפים. ובעלי בכלל לא ראיתי אותו. הוא לא בא. אחרי שהוא חזר היה... אבל מרמת רחל, הוא נשאר בבית, הוא נשאר ברובע. ברובע, אבל לא אצלי. איפה הוא היה? הוא נלחם. הוא היה חייל. לקחו אותו. אף גבר לא היה לנו, כולנו נשים, כל הגברים נלחמו. ולא היה נשק הרבה. לקחו את כל הילדים שימלאו, בקבוקים, קופסאות שימורים,
חומר נפץ. גם נשים עבדו בזה, במרתפים. לא היה לנו הרבה נשק, נגמר הנשק. אם הערבים היו יודעים שאין לנו נשק, מהר היו נכנסים. מה זה אומר להכין חומר נפץ? ובקופסאות. תסבירי מה עשיתם. במקום רימונים. קופסאות ריקות של שימורים? כן, ובקבוקים. אז מה עושים? מילאו מולוטוב. כן. וזרקו. את זוכרת מה עושים? אני לא. לא התעסקתי בזה. לי היו ארבע קטנים, אני לא התעסקתי בזה. אבל כל הילדים הלכו. לא הילדים שלי היו קטנים. נחום לא היה בעמדה של הבית, כי העמדה של הבית הייתה שייכת לעצל? כן, לא היה בעמדה. הוא היה בעמדה אחרת, כי הוא היה איש הגנה? כן. הייתה הפרדה מאוד מאוד ברורה בדברים האלה? כן, כן. הוא לא היה בבית, וכשיצאתי מהבית במרתפים הוא לא היה איתנו. כל הגברים לקחו רק את הסכנים, ואנחנו, האימהות של הילדים, נשארנו במרתפים. מלא עכברים, מלא קינים היה לנו, לא היה מה להחליף. ולמזלי הייתה אישה בהיריון במרתף. אישה בהיריון שבחודש התשעי, פתאום היא אומרת לי, אני רוצה ללדת. מישהי שהכרת? מישהי שהכרת מהרובל? כן, קורדיה. את יודעת, מי זאת? בת שלה עובדת עכשיו במטבח פה. תראה איזה גלגל, העולם קטן. את לא זוכרת? עמדי, עמדי. והיא אומרת לי, תעזרי לי. אמרתי, אני לא אחות, אני לא מיילדת. אומרת, אין ברירה. אני צריכה ללדת. איפה אני אלך? יש פגזים. ופתאום אישה סקנה, היה במרתף מדרגות לעלות, פתאום הסקנה רצתה לעלות, אישה אחרת מתה במדרגות, פגז נפל עליה. ואני רואה את זה, ואני לא יכולה לעזור. וזו יולדת. אמרתי, טוב, מה אני אעשה? אני אף פעם לא ראיתי איך יולדים. אני ילדתי ארבע, אבל לא השתתפתי בלידה שלי. אמרתי לה, בסדר, היה לה צעירים, אני רואה שמים ירדו, והראש של הילד אני רואה, אני עומדת להחזיק אותו, אז נתנה שני צעקות, הילד יצא, ואני תופסת אותו. אין לי במה לעטוף אותו, אין לי סמרטוט אפילו. שמתי אותו על הברכיים שלי, על הסמנה שלי, מלא דם, את הילד. יש שליה, אין לי במה לחתוך. פתאום אני רואה, היא אומרת, יש סכין עם חלודה פה. אמרתי, אם זה את רוצה שאני אעשה? היא אומרת, כן, אין ברירה. אין אף אחד, אין גברים, אין את מי לקרוא. אין לי גם טיפת ביים לתת לה. חתכתי את החבל הטבור כזה גדול, במקום לחתוך כמו שהמיילדת חותכת, אני חתכתי חבל גדול, וקשרתי חזק חזק, ולקחתי את הילד על הברכיים שלי, פתאום אלוהים עשה, נכנס חייל. אני לא מכירה. אמרתי לו, תביא לנו קצת מים, פה יש יולדת, הנה התינוק נולד עכשיו. והשליה צריכה לרדת. תביא לה קצת מים, אני לא יכולה לזוז, אני תופס את הילד עם השליה. עד שתראה, תביא לה מים. הוא הלך הודיע, ומסכנה היא קיבלה שטף דם. השליה ירדה, ואני חתכתי, והבחור הגיע עם מים. נתן לה קצת מים, ובאו עם אלונקה, ולקחו אותה עם הילד למשגב לדח, לבית חולים, היה בית חולים משגב לדח. שם היו המון פצועים, מלא הרוגים שלנו. ולקחו גם אותה. אמרתי, ברוך השם, הייתה מתה לי פה, ומה הייתי עושה עם הילד? אין לי מה לעשות איתו, הוא תינוק. ברוך השם, לקחו אותה. ואחר כך אני הלכתי, לא הייתה ברירה לעזור לי כבר. הסיפור הזה של גברת עמדי, כמה זמן זה היה לפני שהרובע נפל? שבוע, לא שבוע. כשהייתם כבר במרתפים למטה, כשהייתם כבר למטה במרתפים של בתי מחסה. כן, זה לא היה שבוע, יומיים שלושה שהיא ילדה לפני שיצאנו. עוד כשיצאנו לקחו אותה עם אלונקה לפה, למשגב לדח
בירושלים. היא יצאה בריאה ושלמה מהרובע? כן, אבל עוד הייתה בבית חולים. והתינוק? והתינוק איתה. ואחר כך אני הלכתי לבקר אותה עם התינוק חי, והתחתן והכל. איך את מסבירה, עוד פעם, איך את מסבירה? את לא יודעת, לא עשיתי זה אף פעם קודם. לא, לא, לא יודעת. תראה, פה אין חוכמה, רק ברוך השם שילדה בסדר, לא היה צריך ניתוח, לא. קודם היו יולדים בבית, עם האמא, עם הסבתא. אמא שלי גם ילדה בבית. אבל אני, לא היה לי מושג. לא היה לי מושג. זאת אומרת, לא היית בלידות של נשים אחרות. לא, לא. לא ראית דבר כזה שעושים. לא ראיתי, לא היה טלוויזיות שהיו מראים בטלוויזיה את כל הלידה. לא ראינו, לא קראתי ספרים. לא קראתי ספרים. זה בא ככה, מאינסטינג. עכשיו אני אשאל שאלה יותר גדולה. איך את חושבת, מה את חושבת על אישה שמחליטה להישאר בהיריון ברובע בזמן של המצור ולא לצאת? ועלייך שאת מחליטה עם ארבעה ילדים קטנים להישאר ברובע ולא ללכת? היינו נאיבים. לא הייתה הרבה חוכמה. ולא היה פיקחות. חשבנו שככה צריך להיות. היינו מאמינות הרבה ופוחדות הרבה על הילדים, על הבעל, על הבית, על... לא חשבנו שאפשר אחרת, כנראה. והנה, זה מה שקרה. ומה את חושבת על ה... על ההנהגה, על ההנהגה של הרובע, על ההנהגה של עם ישראל, על ההנהגה של ירושלים, שנתנה למצב הזה לקרות ככה ולא הוציאה אתכם אפילו בכוח, אם אתם הייתם נאיבים ואפילו לא רציתם לצאת, שלא פינתה אתכם בכוח. אני חושבת שלא היה צריך לנטוש את עיר העתיקה. לא היה צריך. לא היינו צריכים להראות להם שאנחנו פחדנים והנה אנחנו בורחים. לא, לא צריך. גם עד היום. אז תנטוש גם את ירושלים. היום נדבר בסוף על היום. אבל למרות החוויות הקשות שאת עברת, ולמרות האנשים שאת ראית, ככה היה צריך. את תספר לי על אנשים שקברתם. כן. למרות זה, את אומרת שמה שהאישה הזאת, איך שהיא ילדה את הילד הזה שבנס בעצם נשאר בחיים. תינוק עם הרעלת, הוא היה יכול לקבל הרעלה מהחלודה. נכון. זאת אומרת, ככה היה צריך להיות. כן. בסוף הלא הערבים אמרו, אם אנחנו, אלוהים לא מצאו הרבה נשק, הם חשבו ש... אז לקחו את הגברים בצד, ואת הנשים עם הילדים בצד, ואת הסכינים שמו אותנו בשער יפו, ברובע היהודי, בפנים השער, לא בחוץ, על יד ימין משה. אז הסתובבו הערבים שם עם החרבות המבריקות, הוציאו כל פעם, בזה נהרוג אתכם, בזה נשחט אתכם, היו אומרים לנו. אנחנו לא הראינו פחד. אז לקחו את כל הגברים וחיפשו את הנשק. המפקדים, הם לקחו את המפקדים, שיראו להם איפה הנשק. לא היה נשק. לא היה. אמרו, אם אנחנו ידענו, מזמן היינו הורגים אתכם. ואנחנו, עד רגע האחרון שהרב, איך קראו לו, אלפי, לא זוכרת איך קראו לו, והקצין הגדול עם דגל לבן, והרמנו דגל לבן ונכנענו. ואז אמיר עבדאללה היה אבא שלו, אמר לא לפגוע ביהודים, בנשים, את הגברים להוציא לעבר הירדן, ואת הנשים תוציאו מוס. הוציא אותנו משער יפו. ו... רציתי לספר לי, אבל עוד קודם, לפני הקנייה, רציתי לספר לי על הטיפול בהרוגים במשגב לדח. כן, אז באו חיילים, אמרו, כל אישה צריכה לבוא, אחד מספיק שתטפל בילדים, אנחנו צריכים ידיים עובדות לקבור את הבחורים. אז אני התנדבתי. השארתי את הילדים עם האישה הזו שילדה, ועוד אישה אחת סקנה, ואני יצאתי, עליתי, והלכתי למורות את הפגזים. ובעלי לא ידע. ואני הלכתי,
לקחתי ידיים, רגליים, וזרקנו ביחד בבורות. גברים, בחורים, ילדים צעירים בני 15-16 היו מעדרים, חופרים, ואני זרקתי בפנים. עם בכיות, עם בכי, זרקתי בחורים. היו אנשים של הרובע שבטח הכרת. אי אפשר היה להכיר. אי אפשר היה להכיר. וקברו, קברנו אותם שם, חיסנו, התמלא בור, עוד איפה, בור. איפה? ליד, ליד מתגב לדח? על יד בית המחסה. שם. כל הרחבה. בחצר. עשו בורות וקברנו. אחר כך הוציאו אותם, הביאו אותם. ואת בעלי ראיתי רק בשורה של הליגיונרים. שלקחו אותם. לא ראיתי אותו כל הזמן. הם היו במלחמה, הם היו, עבדו קשה. מאוד. אפילו לא ידעתי אם הוא חי. כי לא שמעתי עליו. ואני, הוא לא ידע ממני. זה היה בגלל שכל אחד היה עסוק במשימה שלו, או בגלל שהמערכות של האצ"ל וההגנה היו נפרדות? לא, בגלל שלא היה זמן לפטפוטים. לא כל אחד היה עסוק במטרה, במשימה, כמה שיותר להציל בחורים שלא ייפגעו, כמה שיותר להגן על הקטנים ועל הנשים, שלא התנפלו הליגיונרים, כל החומות היו מלאות, ואז באה לנו תגבורת. באה תגבורת מחוץ לחומות, ואספו אותנו בשער יפו. את הנשים ואת הילדים, והעבירו אותנו ממן משה. מלמעלה, איך קוראים לזה? ממן משה למעלה, מעל ההר, הורידו אותנו. מהר ציון. מהר ציון, לקטמון. וחילקו אותנו בבתים של הערבים בקטמון. ו... את בעלי לא הספקתי לדבר איתו, להגיד, אבל הוא ראה אותי עם ארבע ילדים. הוא יודע שאתם בסדר? הוא ראה אותנו בחקורה שם, ברחבה, עם כל האחים שלו, הייתי עם הגיסות שלי, עם כולם, הם זקנים היו, ואותו ראיתי בשורה של כל השבועים. האחים שלו הגדולים לא הלכו לשבי? לא, לא לקחו זקנים, רק את הצעירים. רק את הלוחמים. לוחמים, וגם בגיל 15-16 לקחו. ואני הלכתי ללגיונר על יד בעלי, היה לגיונר עומד, עם מלא נשק פה, אחרי זה, תחמושת. וחרבות, ואקדחים, ורובים, הם היו מלאים נשק. הלכתי, ישבתי על הברכיים. אמרתי, דחילק, תעזוב את בעלי, אני עם ארבע קטנים. התחננתי לפני הליגיונר. לא הסכים. לא הסכים לשחרר אותו. בעלי ראה, דמעות ירדו לו מהעיניים, שהוא ראה, ראה אותי. אבל הוא הפך את הפנים, הוא לא יכול לראות שאני יושבת על הברכיים, מתחננת לערבי. אני חשבתי, אולי יהיה לו רחמנות. להציל בעלי. לא. לא. ואז הוציאו אותנו, התגבורת שבאה, הוציאו אותנו משער יפו, ואני לא יודעת איך הם נכנסו, פרצו את השער, אני לא יודעת איך, את זה אני לא זוכרת. פעם זכרתי, עכשיו אני לא זוכרת איך נכנסו תגבורת, אבל זה היה הרגע האחרון אחרי הכניעה. והוציאו אותנו משם. ובאנו ובעלי היה שבוי בעבר הירדן. צלב האדום נתנו לנו לשלוח מכתבים. היינו נותנים לצלב האדום מכתב, והם היו שולחים, ומשם הייתי מקבל. רק מכתבים או שיכולתם לשלוח עוד דברים, חבילות? רק מכתבים. רק מכתבים. איך זה התנהל? מי היה איש הקשר שלך? את היית הולכת ישר לצלב האדום? היה משרד. לא, היה משרד כזה של הצבא. היו נותנים את המכתבים, והצבא הייתה, היו
כן, לנו לא היה עם הצלב האדום, היה איזה משרד שאמרו לנו לפנות אלה שיש להם שבויים. זאת אומרת במקרה איפה זה היה, בשנלר או במקום אחר? לא, דווקא בקטמון. ישב שם באיזה בניין בחור וקיבל את המכתבים ומסרנו לו, וכשהביאו, לא בא הדואר והביא לנו. הלכנו אליו ומסר לנו מכתבים. ואני, היה לי שק מלא של כל השנה, מכתבים שבעלי שלח לי. שק מלא, כמה מכתבים הוא שלח בשנה? במשך שנה היו איזה 100 מכתבים היו. שק. שניים בשבוע הייתם, כל שבוע הייתם? היו הרבה מכתבים, כן. לפעמים יום אחרי יום היה כותב. ואני לא כתבתי הרבה, אבל הוא כתב הרבה. והיה לו כתב כזה יפה, ואני בסוף לא היה לי מקום איפה לשים, זרקתי את הכל. והילדים שלי עד היום לא סולחים לי. אני יכולה לסלוח על הרבה דברים, אז זה... אומרים, אמא, איך דבר כזה את? אמרתי, ראשית הייתי צעירה. כשיצאתי מהעיר העתיקה הייתי בת 24. ולא חשבתי על זה, שדברים כאלה צריך לשמור, שהילדים יראו את זה. היה מה שהוא כתב לי, מה המילים היפות שהיה כותב לי, ותשמרי על הילדים, והיה כותב על הילדים, שהוא מתגעגע וזה. המכתבים היו עוברים צנזורה, לא היו באים ככה. לא שמרתי את המכתבים. ותמונות, בכלל עזבתי את כל הבית. לא היה להם תמונות של אבא אפילו. היה אצל המשפחה שלי איזה שתי תמונות פה בעיר, שלקחתי ונתתי לילדים. עשיתי טעויות, אבל לא מכוונה, כי לא חשבתי על זה. והייתי צעירה. היה... איזושהי כתובת שלך בתור אישה של שבוי שיכולת ללכת אליה, לקבל איזושהי עזרה? לא. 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 גם מחיה לא. גם מחיה לא. ואני לא עבדתי. לא היה לי שום מקצוע. את אומרת... כאילו, מה עושים? היית בת 24, עם 4 ילדים קטנים. הייתי... לא היה לך בית, לא היה לך... כן. היה לנו מנות. היו נותנים לנו מנות. של לחם, רבע לחם לכל אחד, והיו נותנים לנו קצת ריבה ומרגרינה, אני חושבת. מה שקיבלו כל האנשים במצור בירושלים. כן. מה שהמדיע... זה חילקו לנו. ומים, הייתי עומד בתור לקבל מים, והרבה פעמים לא הספיק לנו הלחם, אני לא אכלתי. נתתי כי הם ביקשו עוד. נתתי להם במשך היום, ואמרו לי, אמא, למה את לא אוכלת? אמרתי להם, אני לא רעבה. והייתי רעבה. אבל מה עושים? אין לקנות. ואין כסף. וגם אין עבודה מן הסתם, וגם היית יכולה והיית רוצה לעבוד, לא היה לך לא, מה לעבוד. לא, אז היינו הולכים לכתוב חובזה. אתה יודע מה זה חובזה? זה עלים שאפשר לאכול אותם. הייתי הולכת לשדה, כותפת, רוחצת את זה, קוצצת ומבשלת את זה. והיו נותנים לנו אבקת ביצים, אבקה, כמו אבקת חלב. גם אבקת חלב נתנו לנו. ועשיתי חביתות. סליחה. עשיתי חביתות מהאבקת ביצים עם החובזה. גם, למשל, אורז לא היה. אז היה אפשר להשיג דורה של תרנגולות, אוכל של תרנגולות, קראו לזה דורה. זה כמו גריסים כאלה. הייתי ממלאה את העלים האלה ומבשלת. ואיך מבשלת? על העצים. איפה אני אקנה נפט, איפה אני אבשל, אין כלים, באנו מעיר העתיקה, בלי שום דבר. לא היה קל. איפה גרתם? בקטמון, בבתים של הערבים העשירים שעזבו את הבתים. נכנע...
פלשנו, פלשנו, הצבא פלשה בבתים האלה. ומישהו שלח אותך, אמר לך, לך יד תגורי שם, או... והביאו אותנו מן משה, הכניסו משפחה, 3, 4, 5 משפחות בכל דירה. וגרנו הרבה זמן ביחד. הלכת עם הגיסים שלך. עם הגיסים שלי. היו 5 חדרים בבית הזה. כל אחד לקח חדר ושירותים ביחד. וגרתי שם הרבה שנים עם הגיסים שלי. שבעלי בא מהשבי אחרי שנה כמעט. הוא המשיך 3 שבועות איתי. חשבתי, הוא יתחיל לעבוד ונלך לבית וזה, והוא נהרג. לא הספקנו. אז המשכתי עוד לגור עם הגיסים שלי. חיים קשים מאוד היום. מה עלה בדעתך אחרי מה שקרה? הוא חזר בשלום והתאחדתם שוב ביחד. הנהלה. אתה הפסקת את זה? כן, עכשיו אני התחלתי אותך. תפסיק, אני הולכת אצלך לשאול. ששאלתי אותך על הרגשה שלך, שחום חוזר בשלום מהשבי. כן. בריא ושלם. נכון. בעצם בסופו של דבר כולכם. השמחה הייתה גדולה. הילדים לא הכירו אותו כשהוא חזר. לא זכרו, הקטנה בכלל לא ידעה להגיד אבא. היא הייתה תינוקת. היא לא זכרה אותו. ושמחנו מאוד. אני חושבת שזה היה לפני פורים שהוא חזר. אני חושבת 3 שבועות לפני פורים. כן. כי הוא במרץ נהרג. אני הייתי מנקה את הבית. בן גוריון עשה מסיבה לכל השבויים שחזרו מעבר הירדן, והיו גם מגוש עציון. ו... זה מוזיקה. ‫12 פעמים. זה אנטיקה. אז כשהוא היה רוצה לנסוע למסיבה, והוא עוד היה בתפקיד חייל, אז אמרתי לו שהוא ייקח אותי איתו למסיבה. אז הוא אמר שהוא לא יכול לקחת אותי, כי רק חיילים נוסעים, השבויים, ולא לוקחים נשים. אז אני ליוויתי אותו, ואמר לי שלום, והוא נסע. אחר כך חזרתי למחרת, אמרתי, אני אנקה את הבית, כשהוא יחזור, שהבית יהיה נקי. הוא נסע לתל אביב, שם היה המסיבה, הייתה מסיבה. הם היו במסיבה, כל החיילים, ואמרתי, בטח הוא יבוא, יספר לי אם בן גוריון ניפגש וזה. וזה היה אחרי קום המדינה. ושהוא בדרך, החיילים עלו לאוטו, זה היה אוטו קומנקר או לא ג'יפ, אוטו כמו מסעית, כל החיילים נכנסו, פה ישבו ופה ספצלים. אז הוא טיפס לאוטו, והנהג לא ראה שהוא האחרון והוא מטפס. הוא נסע, ובעלי נפל, בכביש סואן, באוטו דלק ועלה עליו.
דרס אותו. כך סיפרו לי. ההודעה הגיעה לגיס שלי, ואני מנקה את החלונות, עושה יסודי שיהיה נקי, עוזרת לא הייתה, אנחנו היינו מנקים. אז הוא צועק מלמטה, ואני שרה, צעירה, שרה מרוב שמחה, והגיס שלי צועק מלמטה, מה את שרה ובעלך נהרג? אמרתי לו, מה אתה אומר? הוא אומר, כן, כן, בעלך נהרג. טוב שלא נפלתי החוצה מהחלון, קומה שנייה. אני נפלתי ישר בפנים. והתחלתי לצעוק. אמרתי, מה הוא אומר לי? ואני, איפה נהרג? הוא לא במלחמה. הוא נסע למסיבה. אז אחר כך הוא עלה למעלה, ראה אותי על הרצפה ואני צועקת. הוא אומר, הוא הלך למסיבה ואוטו דרס אותו. קיבלתי את זה מאוד קשה. לא נהרג במלחמה, לא נהרג בשבי, שרד את השבי, היה לו קשה, ושלא הספקתי ליהנות ממנו שבועיים. והוא הלך. ואז הייתה לוויה, קברו אותו בגן סאקר. היה שם בית הקברות הצבאי. שייח' בדר. איפה אמרתי? גן סאקר. שייח' בדר, שם קברו אותם. והכירו בי כאלמנת צה"ל. ואז המדינה הייתה ענייה, לא היה כסף הרבה. בקושי נתנו לנו ללחם בגבינה או מרגרינה. בקושי. צריך רגע להסתכל על התמונה הזאת, להגיד לי. זה בא לי. אבל זה כשהיו לנו שלושה ילדים. זה לפני שהוא חזר, לפני המלחמה. בטח. פה הוא היה בן 26-8, משהו כזה. כן, זה בא לי. נכון, נתנאל, בן נתן ושמחה. כן. נתן ושמחה זה הילדים שלי עכשיו. Okay. יש בספר יזכור. כן. כן? יש לילדים שלי ספר יזכור. מה... תראי, אני יכולה לנסות להכניס אותנו קצת, מה עובר לך בראש? טוב שלא השתגעתי. זה, כן, ואיך קיבלתי את ההודעה באיזה צורה. יכולתי להתמוטט. מאיפה הכוחות אני לא יודעת. כן? ו... המשכתי לגדל את הילדים, הרבה יתומים, אבל טיפלתי בהם כאילו היו אומרים בבית ספר, לא מורגש שאין להם אבא. הם כל כך שמחים, את נותנת להם אבא, את נותנת להם בגדים יפים, את נותנת להם הכל, ולא מרגישים שהם יתומים. אמרתי, זה מה שעושה הכוח שנותן לי אלוהים בשביל לא לשבור את הילדים. כשהייתי בוכה הייתי נסגרת לבד כשהם אינם, הם בבית ספר בגן,
והייתי יושבת לבכות, לוקחת את התמונה שלו בבוכה. היה לך מישהו לבכות איתו, לבכות לא, אצלו? לא. הכרת עוד נשים שהיו במצב הזה, שהיו... כמו עם שלי? עם אלמנות, עם ילדים? לא, לא. לא הכרתי. אז המדינה הייתה חדשה, היו הרבה שנהרגו במלחמה, אבל לא היינו קרובים, לא היה כמו עכשיו יש עמותות, יש משרד הביטחון, לא היה, כלום. אף אחד לא הכיר אותי, באו חיילים או קצינים, אני לא זוכרת, ואמרו לי שאני אקבל משכורת מהצבא, זה הכל. לא, אף אחד לא התעניין בי. והמשפחה של בעלי לא התייחסו אליי טוב. בכלל לא. לא התנהגו. וכעבור שנה הייתי באבל, לבושה שחורים, ולא מסתפרת, לא מתאפרת. הייתי בת 24, צעירה. החיים שלי היו עבודים. אבל תפקדתי בבית עם הילדים והכל, והם לא התייחסו אליי. וגרתי איתם בשכנות. היה למשפחת נתנאל, היו עוד אבדות במלחמה, נכון? בן אח ואליהו. אליהו נתנאל. בן אחיו. נראה מצלף במין משה. מצלף, כן. אחר כך, אחרי שאתם כבר יצאתם מהרוב. בן 18, בן כמה, כן. הוא היה גם נלחם בהגנה, הוא היה. הוא היה בן... בן של אח של בעלי, בן שבתאי. מבטיה. ואחותו גם איבדה בן, ששילוני, משפחת שילוני, את, קראו לו סלח שילוני. כן, כן. וכשאחרי שנה של אבל, אני הכרתי מישהו, והמשפחה התנגדו, עשו לי בעיות, אבל לא היה לי איפה ללכת, לא היה לי כסף, לא היה לי כלום. ושהתחתנתי הם התנהגו אליי רע מאוד, כעבור אני חושבת 5 שנים. אני חושבת התחתנתי עם אבא שלה, יעקב שלוש. הכרתי אותו והתחתנתי וילדתי עוד בן. עם אבא שלו? אבא שלו שקוראים לו? דוד שלוש. קובי, יעקב שלוש זה הבן של דוד שלוש. הכרתי אותו והתחתנתי אותו. וגרתי, המשכתי לגור עם גבר זר איתם, עם המשפחה של בעלי, וזה לא היה כל כך טוב. אבל לא הייתה לי ברירה. איפה אני אלך? הוא לא היה לו בית, כסף לא היה. והבאתי את הילד אחרי הוא היה בן 2.5, גם הוא מת. קיבל אירוע מוחי, והוא נפטר, השאיר לי עוד ילד יתום. ובילד הזה הצבא לא הכירה בכלל. אז החלטתי ללכת לעבוד. כשהוא גדל קצת, שמתי אותו במעון והלכתי לעבוד. לא הייתה ברירה. והחיות שלו, אהבו אותו מאוד, הבנות שלי. הם טיפלו בו, עזרו לי מאוד, הם כבר היו גדולות. הם אהבו אותו, אפילו לא הרגישו שהוא מאבא אחר. עד היום. הם קשורים אחד לשני ואוהבים, אפילו הוא לא זוכר את האבא בכלל. הוא לא מאמין שהוא לא מאבא שלהם. הוא לא יודע, אין לו תמונה אפילו של אבא שלו. ואחרי שהוא נפטר, אני יצאתי לעבוד. הלכתי לעבוד במכס, בתור פועלת ניקיון. עבדתי בספונג'ה כדי לגדל את הילדים. במכס ברחוב אגרון, כן, במילה. איפה שעשו שם, שם בתי מלון והכל, שם בשכונה. כן, על יד ה... על יד מסחר בתעשייה שהיה, שם גם עכשיו בונים. עבדתי 7 שנים שם. עד שגדלו ונתתי להם ללמוד, והצבא, משרד הביטחון, לא עזרו לי בשום דבר כי התחתנתי.
אז הורידו לי גם את התמיכה. כי קודם היה ככה, כשאישה מתחתנת, עכשיו, השבועות האלה, היה בטלוויזיה שמחזירים לאלמנות את התמיכה. אבל כל השנים אני גידלתי ילדים לבד, חיתנתי לבד, היה מגיע להם לימודים על חשבון הצבא, והכל לא קיבלנו שום דבר, כי התחתנתי. מה עשו אלמנות אחר כך? חיו עם גבר בלי להתחתן, והמשיכו לקבל את המשכורות בתור אלמנות. אבל אני לא היה לי את השכל הזה, ורציתי להקים משפחה, להביא עוד ילדים. ואסור לי היה לי לחיות עם גבר בתוך משפחה, ואני לא נשואה. אז הדבר הכי, הצעד הכי טוב, להתחתן, להביא ילד. לא ידעתי שצריך לרמות את הממשלה. והלכתי לעבוד בתור פועלת ניקיון. ניקיתי משרדים במכס, בהנהלת המכס. אהבו אותי מאוד שם, ו... ואחר כך התחתנתי עוד פעם. והפסקתי לעבוד. והתגרשתי. ואחרי 6 חודשים. ושוב אחרי כמה שנים התחתנתי עם נירנברג. בגיל מבוגר כבר, אבל עבדתי כשהתחתנתי עם נירנברג. עבדתי באוניברסיטה. מה שמו הפרטי, רק תגידי? משה. משה נירנברג. עבדתי באוניברסיטה. והוא עבד שם. בניקיון. אז כשעבדתי שם הכרתי אותו, והוא ביקש ממני חברות. התחברנו. ואז כבר הייתי, אני חושבת, בת 40. ואז הבן שלי הגדול, שהוא כבר נשוי, נתן, עבד נהג של ראש הממשלה, לוי אשכול, עם מרים. הוא היה נשוי לוי אשכול למרים. אז היא ביקשה שהטבחית שלה עזבה, היא רוצה טבחית. אז הבן שלי הציע אותי. אומר, אמא שלי מבשלת טוב, אני יכול להביא אותה. אז באתי והיא קיבלה אותי בתור טבחית של ראש הממשלה, והוא היה נהג. עזבתי את האוניברסיטה והלכתי לבשל. עבדתי שם שנה אצל לוי אשכול, ומשה נירנברג היה בעל לבית של ראש הממשלה בחוץ, מחכה לי, היינו חברים והיינו הולכים הביתה. ולבן שלי נתן נולד בן, הזמנו את... לא, בינתיים, אני חושבת... כן, נולד לו בן, ומרים אשכול באה לברית, והיא תפסה, נתנו לה את הסנדקות, היא לקחה את הילד, ונתנה אותו למואל. והיו תמונות אצל הבן שלי. יש סרט גם. ואחר כך לוי אשכול נפטר. כשלוי אשכול נפטר, אז הבן שלי ביקש לא ממרים, ממשרד ראש הממשלה. כי הייתי עובדת מדינה אצלו. אז הוא אמר, אולי תעביר את אמא שלי לכנסת. אז היה אז בזמנו, שמחה דיניץ היה מזכיר, אני חושבת, והוא היה ידיד טוב של הבן שלי, הוא דיבר איתו והעבירו אותי לכנסת, אחרי שראש הממשלה נפטר. אבל לפני שנפטר הייתה חתונה של הבת שלו, אופרה. הזמינו אותי לחתונה, הייתי בחתונה של אופרה, ואחרי זה, כשאבא נפטר, אני עברתי לכנסת ישר. בתור מנקה. הייתי כמה שנים טובות, אני חושבת יותר מ-15 שנה. הייתי מנקה. אחר כך המנהל, מנהל המשק,
הוא אהב אותי מאוד. איש נחמד, קראו לו מוטקה רפפורט. הוא... קראו לו פלח, הוא היה בלחי. הוא היה בלחי. ובלחי נתנו לו שם פלח. לא יודעת, כי הוא היה מתחפש או מה, אני לא יודעת. אבל הוא היה איש מקסים. מוטקה רפפורט. הוא היה מנהל המשק, והוא קרא לי. הוא אומר, מרגלית, מספיק לך בניקיון. בואי תעברי למרכזייה. תהיה רק מרכזנית. אמרתי, טוב, הלכתי למרכזייה. העיניים שלי חולות, לא בריאות, לא רואות טוב. והייתה מרכזייה עם קופסה כזו קטנה, בהתחלה עם חוטים, שצריך לראות את המספרים, קטנים כאלה. הלכתי, אני לא רואה. אז הוא אומר, לכי תעשי משקפיים. הוא הדריך אותי רק כשהוא אומר, יש לך קול יפה, קול טוב, את אישה חכמה. אני רוצה להוציא אותך מהניקיון. הלכתי, עשיתי משקפיים, לא עוזר. אמרתי לו, תודה רבה, אני לא יכולה, קשה לי. אחר כך הוא אומר, טוב, אני אתן לך תפקיד אחר. תעבדי מלתחנית. במלתחה יש מדפים לשים מצלמות וזה, וקולבים למעילים. אסור להכניס מצלמות לכנסת, ואסור, ואלה שבאים עם גש, עם מעילים ורטובים ותיקים, תקבלי אותם את ותתני להם מספר, כל מדף מספר. אמרתי, טוב, זה לא קשה. אני לא צריכה לראות טוב. ונתן לי את התפקיד הזה, והיה לי מצוין. עבדתי עוד איזה 15 שנה בתפקיד הזה, או 15 או 14 שנה. והיה לי כיף, היה לי טוב. ותמיד ברכתי אותו שהוא הוציא אותי מהניקיון, כי לא היה לי מקצוע. הוא רצה מאוד שאני אהיה במרכזייה. הוא אומר, את יודעת לדבר, את יודעת לענות יפה, הקול שלך יפה. ואת מדברת איתי בטלפון, אני נהנה לשמוע אותך. אמרתי, אבל העיניים שלי, אני לא יכולה לרמות. מה, אני אקח זכוכית מגדל? אחר כך עשו רכזת, כל הקיר, מספרים גדולים. והכל אוטומטי, והכל אחר כך. הוא כבר לא היה בחיים. הוא היה מחזיר אותי. אבל הוא כבר לא היה בחיים. ואז שעבדתי בכנסת כל השנים, הילדים שלי כבר היו נשואים, מלומדים, ברוך השם. מסודרים. והייתי מזמינה אותם שישי שבת אצלי הילדים לאכול. חגים, הייתי עושה חגים לכולם. הייתה פגרה, הייתי נוסעת. שניים נסעו לאמריקה. נתן נסע ממשרד החוץ, שלחו אותו לאמריקה, לוושינגטון. אז בזמן רבין שהיה שגריר שם. נסעתי כמה פעמים שם. ועד היום הם באמריקה, בת קרמלה הקטנה והבן הגדול. הם ביוסטון, טקסס עכשיו. כבר הרבה, 40 שנה הם שם. והייתי נוסעת כל שנתיים, פעם הם היו באים, פעם אני הייתי נוסעת. כבר איזה 5-6 שנים שאני לא נוסעת, הם באים. וכשיצאתי לפנסיה בת 65, עשו לי הילדים מסיבה גדולה בכנסת, קיבלתי תעודות יפות. ופעם, אולי אני אמצא את התעודות אפרים, אני אראה לך. ויצאתי לפנסיה בגיל 65, הייתי צריכה בגיל 60, נתנו לי עוד 5 שנים לעבוד. ועבדתי עוד 5 שנים, עד גיל 65.
באתי הביתה, בעלי נירנברג נפטר, לפני שיצאתי לפנסיה. הלכנו, הוא היה בן 60, אני חושבת. הלכנו יחד, הוא היה עוד בעבודה, ואני היינו יוצאים יחד בבוקר. חיכינו בתחנה של האוטובוס, קיבל דום לב. הוא עמד על ידי, שם את הראש על הכתף. ואני אמרתי, סתם הוא מתפנק. שם את הראש, הוא אהב אותי מאוד. שם את הראש שלו על הכתף שלי. והיו עוד אנשים בתחנה. אז אני אומרת לו, משה, מה אתה עושה? זה לא יפה. לא עונה לי. ופתאום הוא נהיה לי כבד על הכתף. אני עושה ככה, הוא נופל לי. האנשים באו, ראו, הוא מת. התחלתי לצעוק בתחנה, לבכות. בא האוטובוס, זו תחנה הראשונה שלו. בא האוטובוס, את הנהג אני הכרתי, טוב טוב. הוא היה שחקן בביתר. אוהד ביתר. הילדים שלי גם אוהדים ביתר. הוא בא, רואה אותו, הרים אותו, שם אותו בזה, לקח אותי, עזב את כל הנושאים, ישר להדסה. אין כאן. נסענו להדסה, הכניס אותו, ואני מבקשת מאחות אחת, תעשי לי טובה, תקשרי לילדים שלי, תקשרי לעבודה, אני בדרך לעבודה. אז בעבודה כבר ידעו, כי היו נוסעים שנסעו שם, וראו, אני לא ראיתי אותם. הם ראו, הכירו אותי, והם הודיעו כבר בעבודה. האחות צלצלה לבת שלי, והם באו. אמרו, מה קרה? אמרתי, הלכנו יפה עם הסנדוויצ'ים, בתיק והכל. היה בריא ושתינו כוס קפה יחד והכל. והלכנו יד ביד לעבודה. הרופאים אמרו שזה דום לב. לא היה מה לעשות. והיינו נשואים 7 שנים. היה לי חיים יפים איתו. אדם טוב, מקסים. ואלו החיים שלי. כל פעם ניסיתי לבנות בית, ושוב נפלתי ונהרס. וברוך השם שהילדים שלי טובים, מסורים, וגם נולדו להם נכדים ונינים, ברוך השם. כן, בינתיים האחים שלי נפטרו, והאחיות שלי, וההורים שלי נפטרו, וממשיכים לחיות, אין ברירה. מגדלים משפחה, משפחה יפה, ותודה לאל, ברוך השם. יש נחת. יש נחת. וכשיצאתי לפנסיה, קלתי הייתה בהיריון, בילד הרביעי, שהיה לה 2 בנות, ו2 בנים. וכשנולד הילד, קלתי רצתה ללכת לחזור לעבודה, היא עבדה בדואר. ונולד בן, היה בן חודשיים וחצי, חיפשה מטפלת. אמרתי לה, את יודעת מה? אני אין לי מה לעשות, משעמם לי נורא, תני לי, אני אטפל בו. אמרה, את תוכלי לטפל בו? אמרתי, את לא סומכת עליי? אמרת, אני סומכת, אבל יהיה לך קשה? אמרתי, אין דבר. לקחתי את הילד כל בוקר, מ7 בבוקר עד 5 בערב. לא ביקשתי שתביא לי לא חיתולים ולא דייסות, ולא מרק ירקות ולא פירות. מטפלת הייתה רוצה את כל זה. ואני הסכמתי לעשות הכל. אני בישלתי לו מרק וריסקתי לו פירות. וקניתי חיתולים, ואמבטיות, הכל אני. וכל צעד שהילד עשה, וכל זחילה, וכל... אני הייתי הראשונה שגיליתי וידעתי. וגידלתי את הילד עד גיל שנה. נהניתי ממנו. וכל אחד היה שואל אותי, כמה משלמים לך? הייתי אומרת,
אני רק מצפה שהם לא יבקשו ממני כסף, שהם נותנים לי אותו. כל כך אני נהניתי, אני צריכה לקבל כסף. תודה רבה שנתנו לי אותו. ונהניתי מכל רגע ממנו. ונקשר קשר, כשלקחו אותו למעון, הייתי הולכת כל יום מתחבא בחלון של המעון, שהוא לא יראה אותי, שהוא לא יבכה. הייתי מתגעגעת לראות אותו. כל יום הייתי הולכת. עד שהוא היה בגן ובחופשים, היו אומרים, את רוצה אותו? הייתי אומרת, ברצון. הייתי לוקחת אותו בחגים, חג חנוכה. ועד שבאתי לפה גם, היה עושה בעצמו שקית, היה עם בגדים, והיה אומר לאבא שלו, קח אותי לסבתא. היו אומרים לו, הסקנות, לא משעמם לך פה עם הסקנות, היה אומר, לא, אני אוהב לגור אצל סבתא. עכשיו הוא כבר חייל. ברוך השם. שיהיה בריא. כן. זהו, ואת כתבת שני ספרים. כן. והיום בבוקר גילו לנו שהיית יושב ראש ועד הבית. 14 שנים. אף אחד לא רוצה להיות בוועד. מי שעזבתי אין ועד. ועכשיו כולם, תחזרי, תחזרי, אל תעשי כלום. תדריכי אותנו רק. תדריכי אותנו. הסכמתי להדריך אותם. אולי שבוע הבא יבחרו ועד, ואני צריכה ללמד אותם ולהדריך אותם. לא רוצים, הרבה לא רוצים להיות בוועד. זה כעבודה קשה. ותגידי משהו ככה יותר כללי על העם ועל הארץ, אחרי שהמשפחה עושה לך נחת והחיים פה יש לך נחת. אני אגיד לך, צריך כוחות וצריך מזל. לא היה לי מזל בדברים אחרים, אבל היה לי מזל שאלוהים אהב אותי ונתן לי כוח להתגבר על הכל. ואני מאוד אוהבת את הארץ, בכיחות את ירושלים. ואם נסעתי לתל אביב או לחול, או מה מהר רציתי לחזור לירושלים. כי אני אוהבת את ירושלים מאוד. ויש לנו עם נחמד, עם טוב, נוער, מצוין, יפים מאוד. הבנות שלנו הכי יפות פה בארץ. ואלוהים רק שיזכה אותנו, שהארץ תהיה שלנו ויכירו בנו. ונחיה בשלום פה. זה ושהנינים שלי והנכדים שלי ייהנו ולא יסבלו, שלא יהיו מלחמות. ושהעם בינינו אחד יאהב את השני. זה מה שחשוב. אני הוצאתי ספר, אבל תרמתי לחינוך עברים ילדים את הרווחים. אני מכרתי פה, נתנו לי מהוצאת ספרים, 1,500 ספרים. מכרתי אותם בערב ההשקה, עשיתי ארוחת ערב ל-200 איש. וכל מי שבא לארוחה לא שילם כרטיס כניסה, קנה ספר. מקיבל ארוחה ואהבה. והזמנתי את חינוך עברים לפה, את המנהלת, וכמה ילדים עברים שהשתתפו ושרו לשיר של בועז שערבי. לתת על שמה ואת הלב, את זה שערו לי. ובכו מתרגשות האנשים.